אנחנו נמצאים על קברה של רחל, בת כלבא שבוע, אשתו של רבי עקיבא. בגמרא מובא מה היה מעלתה של רחל, במה היא זכתה לזכויות כל כך גדולות שהעמידה את רבי עקיבא גדול ישראל, והכל היה בזכותה. מסופר על רבי עקיבא שעד גיל 40 היה עם הארץ, והוא היה למעשה רועה צאן אצל כלבא שבוע. כלבא שבוע היה מגדולי אשר ירושלים, ונקרא שמו כלבא שבוע, כל מי שהיה רעב ככלב היה נכנס לביתו ואוכל ויוצא שבע, היה בעל חסד גדול. וכלבא שבוע היה לו צאן, והרועה צאן שלו היה אותו עקיבא בן יוסף, שהיה עם הארץ עד גיל 40, לא למד תורה, לא משנה, לא גמרא, לא חומש, לא כלום, לא יודע כלום. אבל היה רועה צאן, היה אציל, היה צניע ומעלה, אומרים את הגמרא. היה מעולה במידותיו, היה צנוע וענב. רחל, ביתו של כלבא שבוע, היא ראתה את המידות התרומיות שיש לרבי עקיבא, אז היה עקיבא עדיין. היא ראתה את המידות שלו ואת האישיות שלו ואת האופי שלו, הבינה שיש לו כלים לגדול בתורה ויראת שמיים. רק צריך את הדחיפה, צריך את העידוד, צריך את החיזוק. והכל תלוי באישה. אישה יכולה לבנות, אישה גם יכולה להרוס. אישה נקראת עקרת בית. או שהיא עיקרו של בית, או שהיא עוקרת הבית, השם יצילנו. ורחל הייתה בבחינת עקרת הבית. היא העיקר של הבית. היא ראתה ברבי עקיבא שיש לו את הכלים ואת הנתונים לזכות ולהיות באמת גדול בישראל. כיוון שברגע שיש מידות טובות, זה המפתח להצלחה ולגדלות בתורה ויראת שמיים. מה עשתה רחל? אמרה לו לעקיבא שהיא מוכנה להינשא לו בתנאי שילך וילמד תורה ויעסוק רק בתורה, יעזוב את הצאן, יעזוב את מלאכת הכפיים ויעסוק אך ורק בתורת השם. עקיבא אמר לה, איך ייתכן? אני לימד תורה בגיל 40, אני עם ארץ ולא יודע שום דבר. אמרה לו, תגיד לי בבקשה, אתה רואה את האבן שמצאת בבאר, ששם יש חורים בתוך האבן, יש שם חור, מי עשה את החור באבן? אמר לה, ודאי, מים שחקו אבנים. אמרה לו, הייתכן שמים פשוטים שוחקים אבנים? אמר לה, מים ברגע שמטפטפים טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, המים האלה חודרים את האבן ועושים פה חור. אמרה לו, אם ככה, אם המים יכולים לעשות חור בסלע, התורה שהיא כאש, אין ספק, ושתעשה לך, תמצא מסילות ללבך, כי הרי הלא כל דברי כאש נאום השם, וליבו של האדם זה לב בשר. אם מים עושים חור בסלע, בוודאי שהתורה תמצא מסילות ללבך. אגב, כאן לומדים דבר מעניין. הטיפות האלה שנפלו על הסלע ועשו את החור, הטיפה הראשונה כשהיא נפלה עשתה משהו, לכאורה לא עשתה כלום. אז נוריד אותה, כאילו לא הייתה טיפה ראשונה, אז הטיפה השנייה כן עשתה, גם היא לא עשתה, כי גם היא ראשונה. אז אם כן לכאורה, איך בכל זאת יש חור בסלע? משמע שהטיפה הראשונה, גם היא עשתה משהו. רק איזה משהו היא עשתה? משהו שלא רואים את זה בעיניים, אבל יש רושם. לכן טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, בסופו של דבר נהיה חור. אף על פי שהטיפה הראשונה לכאורה לא עשתה דבר, אבל אם תגיד שהיא לא עשתה שום דבר, אז גם השנייה לא עשתה שום דבר, אז איך בכל זאת יש חור? משמע שכבר בטיפה הראשונה נוצר רושם מסוים, רק הרצף של הטיפות יוצר את החור. ככה זה בתורה. עוד יום ועוד יום בלימוד תורה, גם אם אתה לא רואה תוצאות מיד, אבל בהמשך אתה תראה את הגדלות שלך בתורה. רבי עקיבא, אז כשהיה עדיין עקיבא בן יוסף, עזב את המלאכה שלו והתחתן עם רחל. כמובן שכלבא שבוע נידה את ביתו ואמר לה שתהיה מנודה מכל נכסיו. היא בעקבות זה שהיא לא הסכימה להתחתן כרצונו עם אדם דגול, אדם מיוחס, והתחתנה עם הרועה צאן. הוא לא ידע שהעקיבא הזה יהיה גדול הדור, ולכן הוא נידה אותה מכל נכסיו. רחל קיבלה על עצמה את כל העינוי ואת כל הצער, רק בכדי שבעלה זה עקיבא יהיה רבי עקיבא ויהיה גדול הדור. ואכן היא ביקשה ממנו שיסע וילמד בישיבה כפי שהוא הבטיח לה. עקיבא הלך לישיבה והסתגר בישיבה יומם ולילה. התחיל ללמוד עם התלמידים הצעירים ביותר, היה בישיבות השם נחום איש גם זו. שם הוא התחיל ללמוד מהאלף בית, ולאט לאט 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 עלה ונתעלה יום ועוד יום בהתמדה ובמסירות, וליבו היה פתוח כליבו של אולם, והיה ככה ליבו נפתח לתורה, עד שגדל ונהיה ענק שבענקים. 12 שנה של לימוד בהתמדה, הוא זכה והיו לו 12,000 תלמידים. נהיה ראש ישיבה גדול, 12,000 תלמידים. ואז הוא אמר, אחרי 12 שנה אני צריך לחזור בחזרה הביתה. הגמרא אומרת שהאיזה שכן שאמר לאשתו של רבי עקיבא, מה זה בעלך, תראי, הוא נטש אותך, השאיר אותך 12 שנה להיות לבדך, לשבת בדד, כאשר הוא הלך ולמד תורה, הייתכן כדבר הזה.
אמרה לו אותה אישה, אמרה לו רחל, לאותו שכן, הלוואי ומי ייתן, ואם בעלי היה שומע אותי, היה נשאר בישיבה ולומד עוד 12 שנה, והסתגר בלימוד התורה, כי אין דבר יותר נשגב ומרומם מזה. רבי עקיבא בדיוק הגיע כמעט הביתה, ושמע את אשתו אומרת זאת לשכן, אמר, הועיל ונתנה לי רשות, אני אחזור בחזרה לישיבה. שואל הגאון מבינה, למה היא לא נכנסה, למה הוא לא נכנס הביתה, להגיד לה שלום, לדרוש בשלומה, לאחר מכן היה חוזר בחזרה לישיבה, למה הוא מיד סובב על הקיבה וחזר. אז בפשטות האמת אפשר ליישב זאת, שרבי עקיבא לא רצה לתת מקום ליצר הרע. ברגע שהוא נכנס הביתה, אומר שלום, ומה נשמע, ויושב ומדבר, אז כבר היצר יכול להיכנס ולעכב אותו לעוד יום ועוד יום, ואז כל הרעיון של ההסתגרות של עוד 12 שנה, זה היה אחוריו. אלא, אבל לכן הוא אמר, נתנה לי רשות, חוזר מיד לישיבה. אבל הגאון מבינה אומר דבר נוסף, יש עניין גדול בלימוד התורה ללמוד ברצף. כמו שאמרנו, הטיפה שיורדת על הסלע ברצף יוצרת את הנקב, יוצרת את החור. ידע רבי עקיבא שאם הוא ייכנס הביתה זה יהיה 12 שנה למד, ועכשיו כשנכנס הביתה הסתיימה הפרשייה הראשונה, ועכשיו אם הוא ילך ללמוד שוב זה יהיה 12 שנה נוספות. אמר רבי עקיבא, 12 ועוד 12 זה לא אותו דבר כמו 24 שנים ברציפות שהוא מסתגר בעולמה של תורה. לכן סובב על הקיבה וחזר לישיבה. אחרי עוד 12 שנה, אחרי 24 שנים, זכה והייתה לו ישיבה עם 24,000 תלמידים. ואז כשהוא חזר בחזרה לעירו, כל העולם שמע את שמו של רבי עקיבא. מי לא שמע על רבי עקיבא גדול הדור, ענק שבענקים, שאפילו משה רבנו, עליו השלום, משה רבנו אמר על רבי עקיבא, ראוי הוא שתינתן תורה על ידו. ואז כאשר חזר רבי עקיבא לעירו, גם רחל רצתה לצאת לקבל את פניו של גדול הדור. כמו כולם, אמר לה אותו שכן, רחל, תראי איך את לבושה, אולי תשאילי בגדים יותר יפים, שבעלך ככה לא יזלזל בך, יראה אותך לבושה בבגדים בלויים ובלויי סחבות. אמרה לו, יודע צדיק, כמה אני סבלתי בשבילו, כל הצער שלי וכל העניות שלי זה רק בשבילו שהוא אוכל לעסוק בתורה. הלכה רחל ונכנסה בנות האנשים, כאשר רבי עקיבא היה מוקף מכל הגדולי ירושלים שבאו לקבל את פניו, נכנסה רחל ונפלה לרגליו. ביקשו תלמידיו של רבי עקיבא להוטפה. רבי עקיבא הסתכל וראה שזו רחל, זאת שאשר נתנה לו את כל הדחיפה לזכות ולהיות גדול הדור, זאת רחל אשתו. אמר להם, הניחוה, תורתי ותורתכם שלה היא. אכן, רבי עקיבא מסופר, כאשר הם היו חיים בבקתה עדיין, עוד לפני שהלך ללמוד תורה, כשעזבו את בית הוריה, את ביתו של כלב הסבוע, היו ישנים על מצע של קש. רבי עקיבא הבטיח לה, מה יבוא יום, השם יזכה אותי ונזכה לאושר, ואני אעשה לך כתר של זהב, שעליו תהיה חקוקה ירושלים של זהב, בכדי שכל בנות ישראל יראו מה מסוגלת אישה לעשות למען בעלה. אישה היא עקרת הבית, היא עיקרו של בית, הכל תלוי בה. אישה יכולה לבנות, ואם היא תיתן את התמיכה לבעלה, והיא תיתן לו את החוזק, כמו שהיא עשתה לרבי עקיבא, היא הפכה רועה צאן, אדם פשוט, אדם עם הארץ, הפכה אותו לגדול הדור. ואיזה הכרת הטוב יש לעם ישראל, לרחל, אשתו של רבי עקיבא, שבזכותה עמד לנו גדול הדור, ענק שבענקים, רבי עקיבא, שהעמיד תלמידים הרבה, שהעמיד לנו את רבי שמעון בר יוחאי, העמיד לנו רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, העמיד לנו גדולי התנאים, והחיה את התורה מחדש. זכות גדולה לאשת חיל, שזוכה להעמיד בעל, תלמיד חכם, שמדמותה של רחל, כמו שהייתה אז לפני אלפי שנים עד ימינו, היא תהיה דמות נערצת שכל אישה, כל אשת חיל צריכה לראות דוגמה ברחל, מה זה להיות אברך, מה זה להיות אשת אברך, שזוכים להעמיד אברך שיושב ועוסק בתורה ולומד תורה יומם ולילה, ולהעמיד אותו ככה שיהיה על טהרת הקודש, תלמיד חכם גדול, הרי גם היא נכנסת לאותה מחלקה של רחל אשת רבי עקיבא. זכותה תגן עלינו ועל כל בית ישראל, אמן כן יהי רצון.